תהליך ההקמה של סטארט-אפ זה תהליך מורכב, בשביל זה יצרנו את הכנס הזה, לתת ליזמים את הכלים שהם צריכים כדי לעבור את התקופה הזאת, במיוחד בתקופת מלחמה. יש פה את האנשים הנכונים, יש פה יזמים טובים, ושיהיה לכולנו בהצלחה. להבין שבעצם בשביל לפתח את הסטארט-אפ, בשביל להקים אותו, זה להפוך בעצם מנטלית ליזם. להבין שבעיות עם אתגרים, להבין שזו רכבת הרים, והדרך היא רצופה באתגרים ומכשולים, אבל הסוף הוא המטרה שלנו, והדרך היא אתגר. מצד אחד מציפים את כל האתגרים שיש לסטארט-אפים בעולם ה-AI בשנת 2024, את כל מה שקשור לרגולציה, להשקעות של כספים. מצד שני מדברים גם על העולם של המשקיעים, איך הם צריכים לבוא ולבחון את הסטארט-אפים בצורה נכונה, על מנת להשקיע את הכספים שלהם בבטחה באותם סטארט-אפים. מי שמוביל היום את הכלכלה הם אנשי המדע, הטכנולוגיה והחדשנות. חלקם הם אלה שיושבים פה בקהל. אתם כאן ואתם לא הולכים לשום מקום, ואני מאוד מקווה ששנה הבאה אתם כבר תהיו מחברות שעומדות על הרגליים. אנחנו נכנסים לשנה מאוד מורכבת, שנת 24, ימי מלחמה, אי-ודאות, חוסר יציבות, מה שגורם להרבה מאוד משקיעים מחשבות איפה לשים את הכסף שלהם, איפה להשקיע ובאיזה סביבה כדאי להיות ולצאת לדרך ביחד. ממש הגדו פה את כל החבר'ה הנחוצים כדי לדעת על עולם הגיוסים והטכנולוגיות וה-AI וכל החדשנות שיוצאת מתוך ישראל ובאה לתוך ישראל. העזרה ועל התמיכה וכל הכלים שנתנו לנו ועל הכנס היפה הזה שהוא עזר ונתן לנו ככה השכלה יותר טובה. היה מאוד מחכים, מעשיר, הרבה ידיעות, כמובן להסתכל לכל המצב החדש שאנחנו נמצאים בו. תקופה מאוד מאתגרת ואנחנו חייבים למצוא כלים כדי לשכנע אותם ולהרגיע אותם שיש מקום ויש טעם להשקיע בסטארט-אפים הישראלים, פוטנציאל הגדול שלהם לעתיד.